נושא חשוב מאוד שחשבתי שכדאי לדבר עליו בהקשר הזוגי, זה העניין של נעלמת בקשר. יש מצבים שאני רואה אותם המון המון המון, של בנות, זה קורה גם בצד השני, אבל אני פוגשת את זה יותר אצל בנות, שבעצם מגיעות למצב שמרוב רצון לקשר, משהו בעמידה על האני שלהם נעלם. יש בנות שזה בעצם, זה קורה בלי קשר לכלום, לא בגלל קשר או רצון להתחתן, זה אופי. האופי שלהם בטבע הוא מאוד מאוד מרצה, מאוד מתכוונן ל, מאוד מוכן ללכת עם, ובעצם יוצא מצב שהרבה פעמים כשבאים להיפגש, באים להביא את עצמי, אני באה להביא את עצמי, אז אני הרבה פעמים לא מביאה את עצמי בדיוק כמו שאני לא מביאה את עצמי במקומות אחרים. כלומר, עובדה שאני פה ועובדה שיש לי חברות וכיף איתי ואני בסדר, אבל בעצם אני לא מעיזה להביע את דעתי, להגיד לאן, להביא אותי. מה זה להביא אותי הזה? אני אולי טיפה אנסה להסביר יותר. צריך להבין לפני הכל, לפני הכל, שיש לנו אני, אני וקשר. זה הסלוגן החדש. אני, אני וקשר. צריך לדעת שקשר אמיתי בנוי בצורה שיש לך אני חזק, לא חייב חזק, אבל אני מוגדר, אני, עוד אני אחד ממול, והקשר ביניהם, שזה עוד משהו שצריך ללמוד ואיכויות. אבל ברגע שאני מגיעה אל הדבר הזה, כשהאני שלי עשוי ממשהו מאוד מאוד גמיש, שלכאורה זה הדבר הכי מקסים בעולם, כאילו הנה, אם הוא יהיה כזה, אז אני יהיה כזאת, ואם הוא יהיה ככה, אז אני ככה. זה נשמע הדבר הכי יפה בעולם, הכי זוגי בעולם. ועם זאת, ברגע שיש אני, אני וקשר, כשאני אחד הוא לא ממש אני מוגדר, מה שעומד להיות כשהוא בעצם נעלם, זה שכל הדבר הזה יתפרק. בנות באות ומספרות שזה קורה להם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כשבעצם לא מבינות מה בדיוק לא היה בסדר. אז אני יכולה לספר שהכרתי מישהי מקסימה, בחורה ממש מתוקה, יחסית שקטה, לא מאוד, לא מהשתקניות והיא סיפרה שזה כבר פעם שלישית שיוצא שיש קשר שממש נהיה רציני וטוב, ועובר הזמן ובאיזשהו שלב זה כאילו נגמר ככה כאילו בלי סיבה. עכשיו כשניסינו טיפה יותר לברר גם על הקשר הראשון, השני והשלישי, הסתבר שתמיד ישבו שם בצד השני, כן? אנחנו תמיד מדברים על נדנדה כזאת של איזונים. כשבאה מישהי שהיא מאוד כזאתי, הקשר היחיד שיצליח לשרוד עד גבול מסוים, זה תמיד יהיה שבצד השני יושב אדם שיש לו את עצמו מאוד מאוד מאוד, חזק מאוד, יותר, כמעט בשביל שניים, כן? ובאמת מי ישב שם? היא מספרת שהיה שם מישהו מקסים מאיזו ישיבה טובה וחמוד וחכם וכל הדברים שהיא רצתה, והוא אמר לה, תקשיבי, אני בן אדם, מה זה עסוק? אני לומד בטירוף, אני לא עונה לטלפונים אף פעם, אני באמת, בערב אני אתקשר, ותדעי שאני כזה, כאילו אי אפשר להשיג אותי, אני לא מאלה שנמצאים שם. עכשיו, היא קיבלה את זה במובן הפשוט, שכאילו בן אדם באמת איזה מדהים, הוא עסוק בדברים טובים, ובאיזשהו שלב זה התחיל קצת להיות קשה, כאילו אני מנסה להגיד, ליצור זה, לשאול אותך אם אפשר רק אז בערב להזיז משהו וזה, ואין עם מי לדבר. זה היה קטע אחד, היה אפילו שלב שהוא נהיה קצת, הוא לא הרגיש טוב, הוא היה בבית. אז לכאורה, הנה, אתה בבית, אפשר לדבר איתך. אבל זה אופי של מאוד לבד, מאוד עצמי, כשיש מישהו מאוד כזה ליד. זה מה שמגיע. עכשיו, אולי זה קצת קיצוני. יכול להיות מצב שמישהו הוא מאוד זמין, מאוד נמצא, אבל העיסוק שלו בעצמו והראייה של רצונותיו כמשהו מאוד חזק, זה מה ששלו. וכשיש מישהי כזאת ליד, זה מעולה לו. כאילו, איזה יופי. בעצם אין פה עם מי להתווכח, אין מי שמפריע לי לחיים הפשוטים שלי שעד היום היו, ואני רוצה להתחתן ולהמשיך אותם. אבל באיזשהו שלב זה מתחיל להפריע לצד הזה
שהוא בעצם הרבה פחות נמצא ומרגיש שבעצם אין לו קיום כמעט. כאילו כשאני אומרת שאני רוצה היום ככה, או כן, מגיע לי טיפה יותר, אז אין לי מי לדבר על זה. כי הדברים נורא חשובים והחיים נורא מסודרים ויש המון מה לעשות שם. זה דבר אחד. דבר נוסף זה שבאיזשהו זה גם מתחיל להפריע לבן אדם הזה שנמצא פה, שבעצם כמה שנחמד ונוח לו, שהבן אדם שלידו נורא גמיש ונורא הולך איתו ולכאורה אין שום רצון שמפריע לרצונות המאוד ברורים שלו, עדיין יש שלב שאתה מרגיש שכאילו אין מולי מישהו, אין מישהו, אין לי מי לדבר, אני אשמוע דעה. יש דעות, אבל הן מאוד חלשות, הן לא ברמה. עכשיו, אם הבן אדם הזה ימצא מישהי בדיוק כמוהו, זה לא ילך בחיים. זה לא ילך בחיים, כי הבן אדם הזה כזה, אם תהיה מולו גם אחת כזאת, אז יש שם... זה נכון שמתאים, הסוג מתאים, אבל אתה עדיין צריך לדעת בתור הבן אדם החלש. כדאי שתדעי, שזה גם מגברים, אבל בהקשר הזה נשים עכשיו, שהמקום הזה של הנעלמת בקשר הוא מקום שקשה להביא את עצמי ולתקן את תיקוני במלאות איתו. הרי נתנו לנו חיים, נתנו לנו יכולות, נתנו לנו כיוונים, רצונות, נתנו לנו, את כל זה נתנו לנו כדי שנעשה איתו משהו. נעשה איתם. ובעצם ברגע שאני גם מול חברות, באיזה מקום כזה של, טוב, לא משנה, לא משנה. בסדר, אפשר גם ככה, אפשר גם ככה. המקום הזה שלא עומד על שלי, שלא יודע להגיד את הלא, לא צריך בתקיפות, לא צריך באיזה חוזק. בעצם מפריע לתיקון עוד בלי קשר לזוגיות. בזוגיות רואים את זה הרבה יותר, כי זה ממש ביטוי של זה. שכשאין אותי ואין זה, אז בצד השני גם לאט לאט זה מתפרק. והבנות האלה, אני רוצה להגיד שזה מדהים לראות, בנות שהן מחליטות שהן עובדות על עצמן באמת ובתמים על המקום הזה. מי שאמרה לה, אני לא רגיעה להגיד לא. אז אמרתי, אז כדאי שעכשיו תתחילי, תעשי קצת קצת לקיצוני השני, אנשים יגידו מה קרה, מה הייתה קטנונית, מה פתאום עכשיו אכפת לה מכל מיני, וכן, ותעיזי לבוא ולהגיד לא, כן, את זה אני אוהבת, את זה לא, זה מפריע לי. צורה יפה. אבל כן, אני יכולה לספר שבכל המקרים האלה, בנות לקחו את עצמם בידיים ועשו תהליכים, ובעצם אם עד היום בנדנדיים היו מאוד בקיצוניות של כמעט אין אני, הם התקדמו, ואוטומטית זה שהתיישב מולם והתאים להם, גם הוא לא היה קיצוני או שתלטן או רואה רק את עצמו, לאט לאט, זה התאזן. וזאת העבודה הזאת. עוד מילה קטנה על זה, לא תמיד זה נראה בפשטות כמו מישהי מאוד שקטה, מאוד זה, לא, לפעמים זה בנות מאוד חזקות, שבנקודה מסוימת בחייהם יש להם חוסר ביטחון כזה, ששם הן נעלמות, ושם הן נהיות גמישות מאוד מאוד מאוד. הכרתי מישהי שזה היה בקטע הדתי, היא נורא לא החשיבה את המקום שמנו היא מגיעה, ובגלל זה, כל דבר שהיה נכון לשני, היא קיבלה, גם כשזה לא היה נכון לה. באיזשהו שלב זה התחיל להפריע. וכשהיא איזה להגיד, פתאום זה היה מאוד לא מתאים. כאילו, היא לא הביאה את עצמה מההתחלה. ברגע שהיא איזה להביא את עצמה, כבר היה שם, היו צריכים לעשות המון שינויים, המון... עכשיו, אם מישהי יודעת על עצמה, שיש לה מקום שבו היא חסרת ביטחון, ברובד מסוים, יאללה, לעבודה. אפשר לעבוד גם אחרי זה. אבל ככל שעובדים על מקומות כאלה, לפני זה יותר יזמין את הבן אדם שמתאים לי. בשונה ממידות אחרות שאפשר לעבוד עליהן, להביא אותי זה לא מידה, זה תעוזה לחיות. וכשאני חי, כשאני חיה, אני יכולה להראות את עצמי לצד השני ולראות מה מתאים לי. ולכן זאת מידה שהיא... רציתי להתעכב עליה ככה יותר, כי זה לא, זה ממש מהות. ונראה לי חשוב מאוד. אז בהצלחה.